עוד יום, עוד הסתבכות משפטית לנשיא לשעבר דונלד טראמפ. הפעם לא הטיית בחירות, לא מסמכים חסויים, לא תשלום דמי שתיקה או פגיעה בנשים. הפעם מדובר באימפריית העסקים של טראמפ. New York State judge has ruled former President Trump committed fraud while building his real estate empire. המדובר בחקירה בנוגע לשאלת היסוד ממנה ניסה טראמפ לחמוק שנים, מה השווי האמיתי של עסקיו. התובעת הכללית של ניו יורק טוענת, הנשיא לשעבר רימה בעניין זה. We are filing a lawsuit against Donald Trump for violating the law as part of his efforts to generate profits for himself, his family and his company. הטענה היא פשוטה, דונלד טראמפ ובניו ניפחו באופן שקרי את שווי החברה שלהם וטענו כי ערכה עומד על 3.6 מיליארד דולרים, זאת כדי לשכנע בנקים ומשקיעים לתת להם קווי אשראי. אמש השופט הסכים עם התביעה וטרח לפרט. The judge decided Trump valued his Palm Beach estate, Mar-a-Lago, at 20 times what it's actually worth, $600 million compared to the assessed value of $27 million. Trump's interest in 40 Wall Street, the judge said, is worth $200 million. The Trump organization valued it at more than $500 million. טראמפ אפילו שיקר בנוגע לשווי הדירה הפרטית שלו במגדל הנושא את שמו, ושילש בדיווחים את שטחה. ההחלטה פוגעת קודם כל באגו של טראמפ, האיש שנוהג להתפאר באושרו המופלג. Because I'm really proud of my success. I really am. I have made billions of dollars in business making deals. I built an unbelievable company, tremendous cash. לצד טראמפ עומדים לדין גם שניים מבנה וכמה מבחירי החברה שלו. אחת ההשלכות של ההחלטה צפויה להיות שלילת רישיון העסק של כמה מהנכסים של טראמפ ומכה אנושה לעסקיו. If you really want to get to Donald, the way to do it is through his bank book, not by saying, oh, he's a narcissistic sociopath. You go after the wallet. המשפט יתקיים בשבוע הבא והתביעה דורשת מטראמפ לשלם לא פחות מרבע מיליארד דולרים. טראמפ כבר הודיע שיערער על החלטת השופט. You know, everything about Trump Tower was a blown up, big blown up lie. Everything was incorrect. It was just whatever he thought he could get away with and he could get away with anything, it seemed. התיק הזה, שהוא תיק אזרחי ולא פלילי, מצטרף לתיקים אחרים המתנהלים כעת נגד טראמפ בבתי משפט ברחבי ארצות הברית, אבל לנשיא לשעבר זה לא מפריע במיוחד. We have about a 44-point lead now, and we have a senator and we have a governor, and we still have that kind of a lead, right? It's nobody even close, and I think we're going to do very well. טראמפ מוסיף להוביל בסקרים בתוך מפלגתו, לתומכיו נראה שכל זה לא אכפת. הלילה ייפגשו המועמדים הרפובליקנים לנשיאות לאימות נוסף. גם הפעם טראמפ יחרים את האירוע, עם יתרון של עשרות אחוזים על פני יריביו, הוא לא זקוק לאימותים. נתן גוטמן, וושינגטון.